שלום לכולם, שמי אלישע מעטיה, אז ברוכים הבאים לערוץ שלי. אני קרוב ל3 עשורים סוכן נסיעות עצמאים. היום אני רוצה להציג בפניכם מדריך קצר ותמציתי איך אפשר להוציא ויזה אלקטרונית לארצות הברית באופן עצמאי. כמובן מי שמעוניין להיעזר בשירות שלי, יש לי שירות שבו אני מבצע את זה עבורכם תמורת סכום סמלי. אבל המטרה העיקרית כדי שתוכלו להוציא ויזה לארצות הברית, האסטה, מה שכולם מדברים עליו. אז בואו נתחיל בלי עיכובים מיותרים. כדי להתחיל בתהליך הזה של הוצאת ויזה לארצות הברית, הוויזה האלקטרונית, צריך שיהיה לכם 3 דברים מראש מוכנים. אחד, זה הדרכון, דרכון ביומטרי, חובה שיהיה דרכון ביומטרי. הדבר השני שאתם חייבים שיהיה לכם זה מייל, כתובת מייל תקינה, שככה הקונסוליה האמריקאית גם מוודא שהמייל שלכם תקין. במהלך מילוי השאלון אתם תקבלו קוד למייל שלכם, ואז אתם מקלידים את הקוד הזה בתוך הטופס, ובדרך הזאת הקונסוליה מוודא שהמייל שלכם תקין. הדבר השלישי שאתם חייבים שיהיה לכם מוכן מראש, זה כרטיס אשראי בינלאומי, כי בסוף התהליך, בסוף מילוי השאלון, אנחנו נדרשים לשלם $21, נכון להיום, נובמבר 2023, $21, משהו כמו 80 שקלים פחות או יותר. אלה 3 הדברים שאתם חייבים שיהיה לכם מראש מוכנים. הדבר הבא שאתם צריכים לדעת מהו התוכן של השאלות. כדאי שתהיו מוכנים מראש לדעת את השאלות שהם שואלים, כדי שלא תתעכבו במהלך מילוי הטופס במערכת שלהם. אז הנושא הראשון שהם בעצם שואלים עליו זה הכתובת שלכם, פרטים אישיים. הדבר הבא שהם מבקשים לדעת זה כתובת שהייה או איש קשר בארצות הברית. בדרך כלל כתובת השהייה היא שם של בית מלון. אתם יכולים סתם למצוא איזשהו מלון בניו יורק, במיימי, איפה שבא לכם, ולהכניס את הפרטים של המלון. ברובריקה של המספר טלפון אפשר להכניס את המספר 0 וזה מספק אותם. אם יש לכם כתובת בארצות הברית שאתם הולכים לשהות שם, אז נגיד בן משפחה או מישהו שאחר שמארח אתכם, אז אתם צריכים את השם שלו, הטלפון שלו ואת הכתובת, ובזה בעצם מסתפקים. הדבר הנוסף שהם שואלים עליו זה שאלות מה שנקרא שאלות פליליות. אם יש לכם מעבר פלילי, אם היה לכם בעבר נגיד סירוב לארצות הברית, אז כבר זה המקום להגיד שמי שהיה לו בעבר סירוב לארצות הברית מכל סיבה שהיא, אני חושש שזה לא יעזור, לא יהיה ניתן להוציא ויזה אלקטרונית לארצות הברית. שוב, זה על פי הניסיון שלי, אני לא אומר ב100%, אבל מתוך הידע המקצועי שלי, מי שקיבל בעבר סירוב, או מי שהיה לו עבר פלילי, סביר להניח שהוא לא יקבל ויזה אלקטרונית לארצות הברית. אז הדרך להוציא ויזה לארצות הברית למי שיש לו את הבעיות, את העניינים האלה, זה פשוט להוציא ויזה באמצעות הליך שמצריך הגעה לרעיון, זה נושא אחר לגמרי. אז בעצם התהליך הוא מאוד קצר, מאוד מהיר. אחרי שאתם מסיימים למלא את השאלון, תוך כמה שעות, מהוויזות האחרונות שעשיתי בימים האחרונים, אני הופתעתי מהמהירות, תוך כ3-4 שעות יש כבר את האישור לוויזה האלקטרונית, ועם המסמך הזה אפשר כבר לטוס לארצות הברית. בתוך האתר של הקונסוליה, בתוך האתר הזה של האסטם, שזה ניתן לראות שזה האתר, אתם צריכים להגיע לאתר הזה, ובתוך האתר הזה יש למטה איזשהו סרטון הדרכה קצר, שנותן הסבר על כל התהליך, וככה תוכלו להיות מוכנים בצורה מושלמת. שימו לב כמה נתונים, מידע שהוא חשוב שתדעו. הוויזה הזאת היא ניתנת לשנתיים. יש לכם חלון זמן של 2 להיכנס לארצות הברית ללא מגבלה, ובמסגרת השנתיים האלה אתם יכולים להיכנס, וכל כניסה היא מאפשרת לכם עד 90 ימים, 3 חודשים. אבל עוד נתון אחד חשוב, לפעמים התוקף של הדרכון שלכם פג,
והתוקף של הוויזה האלקטרונית עדיין לא פג, אז זה מצב לא טוב. במילים אחרות, כשאתם מוציאים דרכון חדש, זה למעשה ויזה אלקטרונית חדשה. ברגע שפג התוקף של הדרכון, אתם חייבים להוציא ויזה אלקטרונית חדשה, כי על האישור, הטופס של הוויזה האלקטרונית מופיע מספר הדרכון. כשאתם הולכים להוציא דרכון חדש, אז זה מספר אחר. זה מאוד חשוב לדעת ולשים לב לעניין הזה. זהו פחות או יותר, אני מראה לכם תוך כדי ההסבר שלי, אני מראה לכם כרגע את האתר של הקונסוליה האמריקאית. אתם צריכים לשים לב שאתם מגיעים לאתר הרשמי של הקונסוליה האמריקאית, ככה הוא נראה, תשימו לב. יש אפשרות גם להפוך את זה לעברית, שזה יכול בהחלט להקל. אנחנו פה רואים את העברית, והאתר הזה הופך לעברית. איך מתחילים? ממש פשוט, צור בקשה חדשה, נכנסים, בקשה אישית, קוראים את הנתונים, מאשרים, כן, קראתי, הבנתי, ואנחנו הולכים לדף הבא. בדף הבא יש לכם כל מיני, זה נקודה חשובה, יש פה, אתם צריכים להיות מודעים שהפעולה הבאה שעושים זה להעלות את הצילום של הדרכון שלכם לתוך הטופס. אוקיי? אתם צריכים להכין מראש צילום של הדרכון בקובץ שנקרא JPG, על המחשב שלכם או בנייד, ואז אתם מעלים את הצילום של הדרכון לתוך הטופס. פה רואים מעלה דרכון מהמצלמה או מהגלריה, וככה אתם פשוט מתחילים למלא את הטופס. בסיומת של השאלון הזה, אתם נדרשים לשלם $21 כמו שהסברתי קודם, ואני ממליץ לכם לשמור את הדף המסיים. יש בצד ימין יהיה כתוב אפשרות להדפיס, פרינט. אז תדפיסו את המסמך, יש שם איזשהו קוד, מעין מספר זיהוי שלכם במערכת, ואז תמיד תוכלו לחזור ולבדוק את הסטטוס של הבקשה האישית שלכם. זאת אומרת, אחרי ששילמתם את האגרה, תחכו כמה שעות, ואז תוכלו להיכנס שוב דרך הבדיקת סטטוס, ואחד מהנתונים שהם ירצו לקבל לפני שהם מראים לכם את הסטטוס, זה הקוד, את הקוד זיהוי הזה, את המספר זיהוי שהמערכת נתנה לכם. אז חשוב מאוד לשמור את המספר הזיהוי כשאתם מסיימים למלא את השאלון. זהו פחות או יותר. אני בתוך האתר שלי, בתוך הסרטון למטה בהרחבה, אני אשים לכם את הקישור, את הלינק לאתר הרשמי של הקונסוליה האמריקאית, של האסטה. אני אשים לכם קישור גם לאתר שלי, תוכלו לקבל שם עוד כמה פרטים, או מי שרוצה גם להיעזר בשירות שלי, בשמחה רבה. שימו לב, הוויזה לארצות הברית, זה בעצם, הוויזה האלקטרונית לארצות הברית, זה בעצם הקלה מאוד משמעותית למה שעד היום. כמו שאמרתי לכם, אני 3 עשורים הייתי סוכן נסיעות, כל הזמן נדרשתי לעזור ללקוחות שלי למלא את התפסים המייגעים האלה, את הטופס של ה-DS 160, להגיע לרעיון, להצטלם תמונה, לתת טביעות אצבע, כל הדבר הזה נחסך, לא צריך. אנחנו נכנסנו כמדינה 41 לתוכנית הפטור של הוויזה לארצות הברית, וזה בעצם הקלה מאוד משמעותית. אפשר לעשות את זה לבד. מי שאין לו בעיה קצת עם האנגלית, קצת מה שנקרא להיכנס לאתר אינטרנט ולמלא טופס, אפשר לעשות את זה לבד. לא צריך לשלם לאף אחד שום דבר מעבר לאגרה הבסיסית. אם אתם נתקלים באתר שנותן לכם מחיר יותר יקר מ$21, אז הגעתם למקום הלא נכון. אם הגעתם לאתר שאומר לכם פחות מ$21, זה ודאי עוקץ, כי אין מחיר פחות מ$21 האגרה. אז תשימו לב לאן אתם נכנסים, לאיזה אתר אתם מגיעים, כדי שאף אחד לא יעקוץ אתכם, ושאף אחד לא, מה שנקרא, יעשה עליכם איזשהו תשלום לא לגיטימי. אני זמין, זה המקצוע שלי, אתם מוזמנים להתקשר אליי,
יהיה לכם את הטלפון בפירוט, אתם מוזמנים לשלוח לי בוואטסאפ איזושהי הודעה או שאלה, אני נותן ייעוץ בחינם, אני עושה את זה באהבה רבה לעם ישראל, מי שמכיר אותי יודע שאני עושה את זה מכל הלב, אז באמת, מי שצריך עזרה, אתם יכולים להיעזר בשירות שלי, אני עושה את זה עבור סכום סמלי. מי שרוצה ייעוץ, אני אשמח לענות. אז אני אשמח לבוא לרשותכם, ושיהיה בהצלחה לכולם.